שלום לכם בני ישראל היקרים, מדבר אליכם נביא ומשיח יהוה אלוהי ישראל צבאות שמו. אני במסר חריף ביותר. בימים הקרובים צפויה להיות רעידת אדמה קיצונית בישראל ביותר, רעידת אדמה שלא חזו אותה מאות ואם לא אלפי שנים. בני ישראל היקרים, לכן אומר אני לכם, תתפללו לאבא שיבטל את הגזרה ותפסיקו לשנוא את ישוע המשיח. תפסיקו עם הרגישות שלכם, בני ישראל היקרים. לכן אומר אני לכם, חיזרו בתשובה שלמה כאן ועכשיו, לפני השמדה, לפני שלאיראן יהיה נשק גרעיני, לפני שחמאס ייכנס לתוך ערי ישראל עוד פעם, לפני שחיזבאללה מהצפון ייכנס, בני ישראל היקרים. לכן חיזרו בתשובה שלמה עכשיו ולירובה, עשו חסד אחד עם השני, התחלקו חצי חצי במה שיש לכם, תנו מעשר, תנו צדקה, תעשו שלום בית בין איש לאשתו, בין איש לרעהו, ותפסיקו לשנוא אותי, כי אותי אתם שונאים הרבה, בני ישראל היקרים. הרבה מאוד אתם שונאים אותי. לכן חיזרו בתשובה שלמה ליהוה אלוהי ישראל שמו, והצילו את נפשותיכם מאחרון האף שעומד לבוא, כי אחרון האף שיבוא הוא לא יבוא בשתיקה, ויגמר באטום, גרעין, צונאמי, רעידת אדמה, מגפות, מחלות, שיטפונות, מכות הארץ, אסטרואידים ייכנסו לתוך כדור הארץ. ולא רק זה, בני ישראל היקרים, בנוסף להכל, לא רק אסטרואידים, גם כוכב יתנגש בכדור הארץ בקרוב, בני ישראל היקרים, והירח יהפוך לדם לפני בוא יום יהוה הגדול והנורא. לכן תשיבו לב אבות הבנים ולבנים על אבותם, השפיעו את מה שאתם יכולים להשפיע כדי להציל את עם ישראל כולו מהשמדה, שעם ישראל ימשיך לחיות בשלום וביטחון, יפסיקו להיות יהודי שקראות שצולב את המשיח בכל דור, שדווקא המשיח הזה זה אני, כי צלבתם אותי על העוול בכפי. נרקומן צלב אותי, וגם ההורים שלי, המשפחה וכל עם ישראל כולם צלבו אותי, בני ישראל היקרים. לכן עשו תשובה מהר לפני השמדה טוטלית, לפני שיבואו המכות הקשות ביותר על עם ישראל כולו, כי הגיע קץ הזמנים אחרית הימים, ויהיה סוף העולם, ואז ישוע יעמוד בפתח, מי שיעבור דרכו ויכונן אותו יזכה למלכות השמיים לגן עדן, ומי שלא יאבד לגיהנום. נקודה, בני ישראל היקרים. לכן היזהרו, ישוע עומד לחזור פעם שנייה בביאה השנייה שלו. אני לא אומר לכם שאני ישוע, אני תלמיד של ישוע המשיח, ונביא במשיח יהוה. כן, דבר כזה גלגול לנשמות בני ישראל היקרים, וסתם חרטה ברטה של הרבנים והדרוזים, בני ישראל היקרים. לכן אומר אני לכם, חיזרו בתשובה מהר מאוד, עשו צדקה כפי יכולתכם, עזרו לעניים מרודים, עזרו לאנשים שנמצאים בבתי סוהר ובתי כלא, עזרו למען יתומים ואלמנות,
עזרו להקים את בית המקדש השלישי בהר הבית, בני ישראל היקרים. עשו כל מה שאני מצווה אתכם, ויהיה לכם טוב. אם לא תעשו מה שאני אומר לכם, השמדה. תצומו 3 ימים מ3 לילות כמו מרדכי ואסתר, וזה תשובתכם עד צליבת ישוע לפני 2000 שנה. בני ישראל היקרים. לכן, בגלל שקטע זמנים מגיע, שכל אחד מכם יפתח תנ"ך בברית החדשה, ויקרא את דבר אלוהים מתוך תנ"ך בברית החדשה, ויראה מהו דבר האלוהים. מהו דבר האלוהים, אשר מצווה אתכם לעשות בימים אלו בשעות אלו, עם ישראל יקר וקדוש. לכן, אני מצפה מכם חזרה טוטלית בתשובה של כל העם. אם לא השמדה, לא חסר לאלוהים איך להחריב אתכם, בני ישראל היקרים. אם זה רעידת אדמה, צונאמי, אם זה אבני על גביש, אם זה ברקים, אם זה גשם שוטף כמו צונאמי, כמו בימי נוח, שהמים שטפו את כל כדור הארץ, ולא נשאר לפלטה, אלא החיות שיהיו איתו בתוך הטבע. מבינים, בני ישראל, מה אני אומר לכם? לכן, תשובה עכשיו, לא ללכת לרבנים פדופילים, כמו שובל לי וזה. אם יש לכם משהו שאתם רוצים להתייעץ איתו, קשור לתנ"ך, לתורה, למצוות של אלוהי ישראל, עשו זאת, בני ישראל היקרים. אם לא תעשו זאת, אכלתם אותה, בני ישראל היקרים. לכן, הגיע קטע זמנים, הגיע סוף העולם, ורק מי שילך אחריי יבשע. אני בטוח שאלוהים לא ישאיר אותי הרבה זמן בכלא הפסיכיאטרי. בקרוב מאוד, בעזרת השם, אני משתחרר. אני מרגיש את זה, בני ישראל היקרים, שבקרוב מאוד אני משתחרר מהכלא הפסיכיאטרי. ישוע אמר, כל אשר הרבנים יושבים על כיסא משה, לכן כל אשר יראו אתכם לעשות עשו. עלינו להקשיב למצוות של רבנים, בני ישראל היקרים. לא כל המצוות, חלק מהמצוות, כמו כשרות, טומאה, נידה, שבת, לא הכל, אבל חלק מהדברים כן, חלק מהדברים לא. אתן לכם דוגמה קטנה, בני ישראל היקרים. כתוב לא תבואו רש בכל משרותיכם ביום השבת, ורש"י אומר אל תעשו מדורות. מה פירוש? מי שעושה מדורה זה דומה לאלוה אחר. יום שבת מתגלה אלוהים לבני ישראל היקרים, וברגע שהוא מתגלה ורואה מדורה, זה כאילו אתם מחשיבים שיש עוד אלוהים ביום שבת. לכן מי שרוצה לעשן סיגריות בשבת, מותר לו, בני ישראל היקרים. מבינים, עם ישראל, מה אני אומר לכם? לכו תקימו את הבית השלישי בהר הבית, במקום כיפת הסלע המסריחה הארורה הזאת. תקימו מהר את בית המקדש, כי הזמן אוזל, וברגע שלא יהיה זמן, אכלנו אותה כולנו, בני ישראל היקרים. אם תבנו את הבית השלישי, זה יהיה מספיק זכויות להינצל מהמלחמות הקרבות לבוא לפה. לכם, בני ישראל היקרים. נגזרה גזרה, כי עשיתם תועבות,
שכבתם עם הומואים, לסביות, קוקסינלים, קוקסינליות. נחבתם אצבעות לתחת בני ישראל היקרים. האמנתם במשיחי שקר למיניהם. הלכתם למשיחי שקר. האמנתם בנביאי שקר. ולא כאשר בני ישראל היקרים כתות מטורפות ומסוכנות, וגם נביאי ומשיחי שקר בני ישראל היקרים. לכן, היזהרו וחיזרו בתשובה שלמה במהרה, אמן, הללויה. להתראות בני ישראל בסרטונים הבאים. ביי בני ישראל, ביי.